הסרטון שלי. היום אני הולכת להראות לכם את המראה הזה שעליי. זה מראה יותר קיצי, עם צבעים חזקים, טורקיז שאני מאוד מאוד אוהבת. ונורא נורא רציתי לעשות לכם סרטון עם הצבע הזה, כי לא תמיד יודעים איך לשלב את זה באיפור, ואני אישית נורא אוהבת את הצבע הזה, אז חשבתי על דרך כן לשלב את זה, בצורה שזה כן עדיין יהיה קלאסי וכן יהיה אפשר לצאת עם זה למסיבות, לאירועים, לאן שרוצים. אני אישית הייתי שמה עיפרון טורקיז תמיד כשהייתי בכיתה י' אני חושבת, עם מסקרה ועיפרון טורקיז מתחת לעיניים, והייתי בטוחה שזה מהמם. היום אני יותר יודעת איך לשלב את זה במראה שלי, אז ככה אני נותנת לכם מהטיפים שלי ומהניסיון שלי. וזהו, אני מקווה שתאהבו. אני גם רוצה להתנצל על הפסקה שהייתה לי עם הסרטונים. אני חזרתי, אני כאן, ואני הולכת לעשות לכם מלא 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 סרטונים. ככה שאם יש לכם רעיונות או בקשות, אז אתם מוזמנים לכתוב לי. אני אשתדל לענות לכולם. וזהו, תהנו. אני מתחילה עם קונסילרים של מק. זה יהווה בסיס לצלליות שאני אניח תכף, ואני מורחת אותם על כל גלגל העין. אני לוקחת את הצבע הבהיר יותר. אני לוקחת את הצללית קרם ברולה של מייקאפ גיק, יחד עם הצללית הבהירה מהפלטה של סמשבוקס, מערבבת אותם שיתקבל לי גוון הפרסקי בהיר, ומורחת אותו על האפאף שלי עד הכפל. אני לוקחת עכשיו את הצללית האפורה הזו גם כן מהפלטה של סמשבוקס, ומתחילה בעצם לאשן את הזווית החיצונית של העין. אני רוצה שהיא תהיה יותר כהה, ובהמשך אני גם אאשן אותה עם הצבע השחור. אני לוקחת את האייליינר של לוריאל, שהוא אייליינר שחור נוזלי, ומורחת אותו על העין שלי. כאן חבר שלי מצחיק אותי. כשאתן מניחות את האייליינר, עדיף לא לדבר, באמת להתרכז במריחה שלו. אני לוקחת את הצללית השחורה מהפלטה של סמשבוקס, ושוב, כמו שאמרתי לכן, אני מאשנת את הזווית החיצונית, הפעם עם צבע הכי כהה, כדי לקבל עין יותר חתולית. אני לוקחת את המברשת, נעשה את הסגול של ריל טקניקס, שהיא מברשת אשטוש מעולה. אני לוקחת את הצללית הזאת של אופרה, שהיא צללית שנקראת פלסטיק, ומבירה איתה את עצם הגבה שלי. עכשיו אני לוקחת את העיפרון עיניים הטורקיז הזה, שהוא של ג'ייד, ואני מורחת אותו בקו המים התחתון של העין, וגם יורדת איתו אל מתחת לעין. הוא בעצם יהווה את הבסיס לצללית הטורקיז שאני אניח עליו תכף, ככה זה יחזיק מעמד, באמת יישאר עמיד ויחזיק לאורך כל היום. אני לוקחת את הצללית הטורקיז הזו של אל מקיאז', הצלליות שלהן פשוט פיגמנטיות בטירוף, ואני עוברת על העיפרון ששמתי קודם לכן כדי לקבע. עכשיו אני לוקחת את השימר הזה של דבאם ומניחה בתוך הזווית הפנימית של העין כדי לקבל הערה ולשדרג את המראה שלי. אני לוקחת ריסים של רד שרי מספר 217. הן ריסים באמת ארוכות מאוד, דרמטיות, וזה מה שאני רוצה למראה שלי. אני לוקחת את המסקרה הטלסקופיק של לוריאל, ובינתיים עד שהריסים יתייבשו אני מניחה בריסים התחתונים. תדאגו לצבוע באמת את כל הריסים שמקודם התלכלכו מהאבקה של הצללית ומהעיפרון הטורקיז, שהכל יהיה שחור.
עכשיו כשהריסים המלאכותיים שלי התייבשו, אני מעגלת כדי לאחד את הטבעיים עם המלאכותיים יחד. לבסיס אני לוקחת את הפריימר של אל מקיאז' ומורחת אותו על כל הפנים, בעיקר על אזור ה-T, שהוא אזור שנהיה מבריק במהלך היום. אני לוקחת את המייקאפ של מיקי בוגנים, ויחד עם מברשת F80 של סיגמה אני מורחת אותו על כל הפנים. אני לוקחת את הקונסילר הזה של אוריאל, שהוא קונסילר שיותר בהיר מגוון האור שלי, ומניחה אותו מתחת לעיניים בצורת משולשים, כדי לקבל בעצם הערה במקום הזה של הפנים. ואני לוקחת מברשת של ריל טקניקס ותופחת אותו אל תוך האור שלי, לא מורחת, באמת בתפיחות מחדירה אותו לאור, כדי לקבל גימור יפה וטבעי. ובצד השני עכשיו אני לוקחת את הפודרה לייט של אופרה, ועם מברשת של ריל טקניקס גם כן אני בעצם מקבעת את הקונסילר שהנחתי. עם אותה פודרה ועם מברשת מניפה אני בעצם מפדרת את שאר הפנים שלי בצורה עדינה. עכשיו אני לוקחת את הברונזר הזה של הונולולו, יחד עם מברשת קונטור של ריל טקניקס, ומחממת את הפנים, מכתבת אותם, עושה קונטור עם חומרים יבשים. בעצמות עליך יין, ובמסגרת הפנים, במצח, ובקו הלסת. עכשיו אני לוקחת את המברשת הזו של ריל טקניקס ובעצם עושה קונטור גם באף שלי. אני מניחה את הברונזר ומטשטשת אותו בצידי האף ובקצה שלו. לסומק אני לוקחת את הצללית הזו של מיקי בוגנים, שהיא צללית כתומה, אל תפחדו מהצבע, זה יוצא אפרסקי, ומניחה את זה על תפוחי הלחיים עם ברשת גדולה ורקה. עכשיו אני לוקחת את השימר של מק שנקרא Soft and Gentle, ועם ברשת מניפה אני מניחה אותו על החלק הגבוה של הלחיים וקצת על הרקות, גם על קצה האף שלי ועל גשר האף. אני לוקחת את האודם ניוד הזה של פופה, מספר 108 אם אני לא טועה, אני אכתוב לכם הכל למטה, ואני מורחת אותו על השפתיים שלי כדי בעצם לשדרג את המראה וליצור קשר בין העיניים לשפתיים. אני מניחה את הצללית הכתומה גם על השפתיים שלי ומטשטשת. אני לוקחת את התוחם הזה של פופה ובעצם עובדת על מסגרת השפתיים שלי כדי לקבל מראה של שפתיים מלאות יותר. וזהו, סיימנו.